כן, תודה למאזין, וערב טוב למאזין הבא. ערב טוב לך, שנייה, ערב טוב. כן, שלום, שומעים אותי? שומעים, עם מי אנחנו? יהודים, המטרופולין של דן. טוב. תל אביב רבתי. בני ברק רבתי. כן, עם מי אנחנו מדברים? אני לא רוצה להזדהות, אתה חושב שמכירים הרבה את קולי, אבל לא נעים לי. כן, כי כולך ערב. כן, על כל פנים, רק ברוח הימים האלה של ערב פסח, של עלילות הדם, אז מה יותר מתאים של פסח בנושא זה של נגבי? אבל אני רוצה לדבר על עניין אחר, ואני רוצה כן, לבקש, בבקשה. אני רוצה לבקש רשות, אם יתירו לי, קצת להאריך בשאלה שלי, לצורך הקיצור. כי אני רוצה להעמיד את השאלה במידה החריפה דייו. אז אני מאוד מבקש אורך רוח לשמוע את השאלה שלי, עד תומה, אפילו שאני אראה קצת... כן, כמו את המבוא קודם, ותגיד לשאלה. גם אמרתי את המבוא. כן. מספרים שהגאון מרוגצ'וב, היה לו צרדן אחד שהיה בא לשאול אותו כל מיני שאלות קנצרניות. והוא היה שולח אותו לאיזה יהודי אחד בקצה העיירה, ואמר לו, תלך תשאל אותו את השאלה, ומה שהוא יגיד לך, תעשה הפוך. ופעם אחת הוא בא אליו, והוא שלח אותו לאותו אחד ואמר לו, ומה שהוא יגיד לך, את זה תעשה. שאל אותו, מה יום יומיים? אז הוא אמר לו, היום ערב פסח. הוא מבולבל היום, הוא אומר לך, אגיד לך הפוך מכל השנה. כלפי מה הדברים אמורים? נודע לי בימים האחרונים שקיימת היום תופעה שהיא לא יכולה לגדול יותר מדי, אבל היא מתפשטת ככל שהיא יכולה, שאנשים חילוניים לא שולחים את הילדים שלהם כלל וכלל לבתי הספר. הם יודעים מה שקורה שם בתוך בית הספר, והם מעדיפים פשוט לחנך את הילדים לקיים ושיננתם לבונך או בבית, ובפרט אמהות מבטרות על הקריירה המקצועית שהיא כל כך היום מודרנית, ומחנכות את הילדים שלהם בבית, כבר פרסמו על זה מאמרים, והדבר הזה כמובן הוא מהווה עבירה בעליל על החוק של חוק חינוך חובה. כן. אבל הפלא הגדול שהם מקבלים על זה, לא רק סימוכין, אלא הדרכה מהסגוגית, לימודית וכו', מקבלים את זה מהלשכות השונות של משרדי החינוך באזורים השונים, שהם מתדרכים, נותנים את החומר להורים, בפרט לאימהות כאמור, איזה חומר ללמד. דהיינו, אם אפשר להגדיר את זה בצורה חריפה, זה פשוט הודעה על פשיטת רגל, הודעה בעין ובאלף כאחת, שהם פשוט פשטו רגל. אם הם מרשים תופעה כזאת, תורשו של דבר שהם מבינים, שהם הרימו ידיים. עכשיו, אני רוצה, מכאן ברשותכם, אני רוצה רק לשאול שאלה אחת. כן, בבקשה. כבר הגענו למסקנה הזאת, שמה שהם עושים צריך לעשות להפך. מתי יגיע הזמן אצלנו, שאנחנו פשוט כל שאלה חינוכית שתהיה, ללכת שמה, לשאול אותם מה דעתם, ולעשות הפוך. פשוט מאוד, עד שיגיע אותו ערב פסח, שזה יהיה הפוך על הפוך, ואז נוכל לעשות מה שהם יגידו. היום אתה שומע אצלנו, בתוך המערכת שלנו, על כל מיני שיטות פדגוגיות, כל מיני ביקורות, ואתה שומע איך שהביקורת הזאת מגיעה מהמחוזות ההם, שהם לא שלנו. פשוט כן. מה שאני רוצה להשתמש בכם, אני רוצה את התגובה שלכם, כי מי כמוכם יודע להגיב על הדבר הזה. כן. איך אפשר להבין סוף סוף, שכל מה שהיה לנו פעם, דיברתי עם הורי אחד, שהוא מעדת תימן, כן. הוא התחיל לפטפט לי כל מיני מילים מודרניות היום, אמרתי לו, אתה יהודי תימניש, 2000 שנה חינכתם את הילדים שלכם כל כך יפה, כל כך מוצלח, כבר הצליחו לקלקל אתכם, אתה מתחיל כל מיני, סליחה על הביטוי, קשקושים, שאין להם שחר, מכל מיני ציטטות חלקיות למערכת לשליש ולרביעה, ולמה אתה לא נדבק לשיטות שלכם שהצלחתם, למה אתה לא הולך לשיטות שהם כל כולן עוד כישלון אחד גדול? כן. זאת השאלה הארוכה שלי. ובכן, תודה רבה על הסבלנות. תראה בבקשה, אני לא מסכים למה שאתה אומר שאנחנו נלך ונשאל מה העצות שלהם ונעשה את ההפך, כי אני לא מסכים שבכלל נלך ונשאל אותם. אני חושב שזה כבר פסול, זה הכל. ארחק מן הכיור ומן הדומה לכיור ומן הדומה לדומה, לפחות זה דומה לדומה. אנחנו לא צריכים בכלל, אל פתח ביתה לא תקרב. מה אני צריך לעשות את זה? באמת, האם חסרים? מה אם אנחנו? אין צורי בגלעד?
האם אכן המים קלו אצלנו שצריכים ללכת לבורות השבורים אשר לא יאכילו המים ולחפש מה יוצא להם מסדקים של הבורות השבורים? באמת, לא צריך את זה. וכשמצטטים, יש לנו, כשמצטטים אותם, מה עושים? אז אני חוזר ואומר, אנחנו לא צריכים את הדברים האלה, אנחנו צריכים להפך, לבדוק במסננת מה נופל לנו, לנו, לכל אחד מאיתנו, גם לי וגם לך, גם בלי שנרגיש. אמר כבר אז, לפני היות התקשורת הרועשת בעולם, הזקן החפץ חיים. אמר שאם בוורשה יש חילוניות, אז גם ברדין יש. אם נכנסים, הוא אמר, לחנות של יין, משתכרים אפילו מהאוויר, גם אם לא שותים. אנחנו סופגים די והותר. נכנסים, אני רואה ביטויים, לא רק על תחנות אוטובוסים אצלנו בשכונות חרדיות, כמו אפילו בעיתונות חרדית. אתה יכול לראות מודעה של חנות מטריפה, או כל מיני ביטויים שאני לא רוצה לחזור עליהם אפילו כאן. כל מיני ביטויים של מת עליך, אתה כל מיני ביטויים של רחוב, שהם נופלים אלינו בלי מודעות בכלל. מילים שלא שערו מבותיכם. סופר סלנג. וזה בא אלינו מאותה השפעה שאם נרצה או לא נרצה, היא מפעפעת אלינו. השפה היא האדם. הם הרסו את השפה, הרסו את התרבות, הרסו את הנימוס. כבר כתב החפץ חיים. באמת כל דבר שצריך תיקון תלוי רק בתלמידי חכמים. בפרט לתקן כוח הדיבור שלא דבר השם הפקר. וכתב הרמב״ם בהלכות דעות שחכם ניכר בחוכמתו בדעותיו, הוא מובדל בהם משאר העם, כך צריך שיהיה ניכר במעשיו, במחלו, במשתהו, בדיבורו. לצערי, זה גולש, זה גולש, זה נכנס אלינו. אני לא צריך מהם שום שיטות ושום דברים. מה שצריך הפוך זה לחנך לגאוות יחידה, לחנך לויגבה ליבו בדרכי השם. יש לנו, ברוך השם, קבלות של 3,000 שנה, על חינוך בתנאים הכי קשים, הכי קשים הן מבחינה כלכלית של עוני, של מחסור, של 6 בתלית אחת, של 10 ילדים בחדר וחצי. הכי קשים מבחינה דיכוי בארצות אליליות, קתוליות, קומוניסטיות ותאיסטיות. בכל, יש לנו קבלות על זה. אנחנו פשוט יכולים להמשיך את זה, אנחנו לא צריכים להתנצל. הם לא שולחים לבתי ספר, אגלה לך סוד, בארצות הברית יש היום בערך 3 מיליון ילדים, ולא מהשכבות הנמוכות, שמקבלים חינוך ביתי. מפני שבאותה ארץ דמוקרטית, אין אינטגרציה, יש בתי ספר פרטיים, עולים הרבה הרבה כסף, וגם שם הוולגריות חוגגת. אם כן, כך גם כאן, בארץ היהודים. מה קורה בבתי הספר? הערכתי פעם מתוך דוח של משרד החינוך, של תת ועדה, של ועדה לחינוך בכנסת, למניעת אלימות, שסיפקו לי את האינפורמציה. על האחוזים הגבוהים, בסביבות 40-45% של ילדים שמסתובבים עם נשק בתיקים, עם סכינים, של ילדים שעושים אלימות על פי הודעת עצמם, שקורבנות לאלימות, למעלה מ-60%. המצב הוא ממש קטסטרופלי. אפילו החברות של האוטובוסים, הנהלות אגד ודן והתאחדות ארגוני התחבורה הציבורית בישראל הגישו דוח מיוחד ליושב ראש ועדת החינוך של מרכז השלטון המקומי. בדוח נמסר שבשנה האחרונה נגרם נזק של למעלה מ-12 מיליון שקלים לחברות האוטובוסים כתוצאה ממעשה ונדליזם שביצעו תלמידים. וזה לא באזורים חרדיים. עד כדי כך דובר דן אמר שתלמידים זורקים פצצות סירחון, סקיות מים, מדליקים אש באמצע האוטובוס, ויש שמצאו דרך איך לנטרל את לחץ האוויר בדלת האוטובוס כדי לפתוח אותה תוך כדי נסיעה. יש תלמידים שקופצים החוצה תוך כדי נסיעה, או שהם פותחים את הדלת כדי שחברים ייכנסו דרך הדלת האחורית. כשהנהגים מאירים לתלמידים, הם סופגים מכות. נהגים. אלה לא זקנים, מסכנים. יש נהגים החוששים לעצור בתחנות הסמוכות לבתי ספר. אתה מבין?
המצב הזה, אמר דובר אגד, גורם לנו להשבית אוטובוסים חדישים עד לסיום השיפוץ, אנחנו מכניסים אוטובוסים ישנים. בקיצור, זה אותו נוער כבר ברשות הרבים, באוטובוסים. אני הקראתי את זה למי שלא רואה את זה, למי שנוסע ברכב פרטי. אני נוסע באוטובוסים, ואני רואה את זה בעצמי. מי שגר בירושלים ובבני ברק, הדברים האלה נשמעים לא מפתיעים. אני אמרתי שאני נוסע בירושלים. מי שנוסע בירושלים לא נוסע בקו 18, לא נוסע בקו 20, לא נוסע בקו 27. יש הרבה אנשים שלא נסכים, הם שומעים את הדברים שאתה אומר בהפתעה. אם הוא לא נוסע בשעות... אפילו גוזמה מסוימת יש בזה. אבל מי שגר במטרופולין, כמו שאמרתי, אמר, נפגש בדברים האלה בצורה יומיומית. כן, מי שייסע באוטובוס בשעה 2, באוטובוס שעובר ליד בתי ספר תיכוניים, הוא יראה את זה. נכון. הוא יחוש את זה לפעמים גם. אז אני די מסכים עם אותם הורים ששומרים את הילדים בבית. אבל זה צריך ללמד אותנו, לא לחפש אשמים במקום לשלוח את העיניים ולמצוא משם כל מיני שיטות שנראות כאילו מצקצקות ויפהפיות. אז שוב נחזור. ולדעת שמה ששם יש זה בטוח מרשם בדוק לכישלון. נחזור למה שקורה עם יחסי ציבור. אנחנו כאן מחליפים דעות, אני לא חושב שמתוך שמחה לעד, אני בכל אופן מצטער על כל יהודי, על כל נשמה של בחור שצעיר, אפילו על גוי, אבל ודאי על יהודי, שיורד לרמה שפלה כל כך. אבל אנחנו עוסקים בהידברות בין המשוכנעים. כן, אבל הדברים שלהם חותרים אלינו. יחסי ציבור, כן, יחסי ציבור לדעתי, הייתה עושה טוב תנועת ש"ס, או רשת המעיין, שהיא מאוימת ונסגרת, ומוקעת, לדיראון, כיתת חינוך, אם הייתה מפרסמת מודעות עם אותם נתונים. הם לא יתנו לפרסם. ואומרת, קודם כל, מר שריד, תדאג לחינוך שלכם. כשתגמור שם לפתור את הבעיות, תתחיל לעזור לנו. הרי הוא לקח לעצמו איזשהו תפקיד מאוד חשוב, לתקן את בתי הספר שהם בתת רמה, שהם לא טובים והמורים, וכן הלאה וכן הלאה. כן, כשאל את עצמך, קודם תבאר בבקשה את נגע האלימות מתוך החברה שלך, מתוך בתי הספר, מתוך הנוער. אני אקריא לך רק כמה מילים שאמרה פרקליטת המדינה. מקודם הקראתי לך מה שאמר דובר אגד. נו, אבל מה אמרה פרקליטת המדינה? למרות הפעילות השוטפת בה אנו נוקטים במלחמתנו באלימות, עקומת האלימות נמצאת בעלייה מתמדת. אין בכיפה, אין בחומרתה. נגע האלימות שפשה בחברה הישראלית תיקה בכל שכבות האוכלוסייה, בכל הרמות ובכל המגזרים, לרבות אלימות אכזרית וקשה. את זה אמרה גברת עדנה ארבל עוד לפני... בכל המגזרים, ולא היה לאומס להגיד, חוץ ממגזר אחד. עוד לפני שהרב עובדיה דיבר, אתה מבין? אחרת היו אומרים שהוא אשם לכל זה. והיא ממשיכה. אף שורפת ילדיו חיים, בעלים רוצחים נשותיהם, התעללויות אכזריות בחסרי ישע, פעילות חיסול ברוטלית ואכזרית של יריבים בעולם הפשע, אלימות קשה בבתי ספר, אלימות בדרכים, אלימות פיזית ומילולית שאינה יודעת ריסון, ואני כמובן מדלג על כמה מילים ומצנזר כמה דברים. נו, אז כל זה קיים. אז אנא בבקשה, שר החינוך, תדע קודם כל לחנך את אותם אנשים שקרובים אליך. הרי קיבלת מנדט, איפה הנאמנות לציבור בוחריך? אל תדאג לאותם אנשים שלא בחרו אותך. שורת ההיגיון אומרת שתדע קודם לשלווה, לבטיחות של נהגי האוטובוסים שבחרו אותך, לעבוד ולאימהות, למורים ולמורות, לגננים ולגננות, לכולם. וכאן מגיע הדבר הכי מעניין. אין כבר מורים. ארבל, כשארבל חושבת בסוף איך היא תרפא את הבעיה, אומרת ארבל כך, בלימת התפשטות הנגע בקרבנו תתאפשר רק על ידי מהלך רציני ושורשי, אשר ילווה בהפניית תקציבים.
ויכלול את כל משרדי הממשלה הרלוונטיים, תקציבים, חושבים שהכל הולך על הכסף. ככל שרווחת הציבור גדלה והולכת, תקציבי החינוך עולים וגויים, האלימות גם היא גואה. גברת ארבל, תצאי לבתי הונגרים, תצאי לחוף חזוניש, תראי תקציבים אפס, אבל אלימות גם כן אפס. מה הקשר? יש לה עוד היצעה. היא מציעה הנהגת שבוע חינוך נגד אלימות בבתי הספר. איך ירפו את האלימות בבתי הספר? במסגרתו של אותו שבוע ישמעו התלמידים הרצאות מפי שוטרים, פרקליטים, אנשי שירות בתי הסוהר. איך זה ירפא? הרי אותם אנשים בעצם תפקידם הם אלימים, גם אם בצדק. במה עוסק שוטר? שוטר שאין לו אלמנטים של עוצמה, הוא לא יכול להיות שוטר. אני לא תוקף אותו. אבל האם הוא, שוטר, יכול ללמד ילדים רוך, עדנה, חיוך, שלמות, תיקון מידות? היא בכלל לא יודעת איפה היא חיה. שופטים, פרקליטים? הרי כל מה שהפרקליטים עושים בבית המשפט זה מי יצעק יותר על השני ומי יתקוף יותר את השני ומי יוציא פושי יותר מבית סוהר, בת כסף. האם פרקליטים ועורכי דין יוכלו לרפא את נגע האלימות? הם חלק ממנה עם כל הכבוד להם. הלכו ויראו, רק אנשי תורה, אנשי מוסר, אנשי יראה, הם אלה שיכולים לעשות את זה. אבל עכשיו שהיא תלך ותבדוק, האם אין כאן מתאם מאותה תקופה שהפסיקו, שאסרו להכניס רבנים לצבא, לתיכון, בערך לפני 23 שנה, האם זה לא קשור עם עליית מפלס האלימות? כן, אותם אנשים יחידים שבאמת אין להם אלימות, שסולדים ממנה, הם אותם שהורחקו מהמערכת. אולי זה הגורם? כי מלבד הדת והמצוות יש גם שידור של סובלנות, של רוח, של רוחניות. זה לא קיים. את זה אוסרים. ובכן, שופכים בנזין לאש ותמאים על הלהבות ששורפות כל חלקה טובה. טוב, כן. תודה לך. כן. לצערי, אני יודע, וכולנו בטוחים שהדברים האלה שם נופלים על אוזניים מרעילות. אבל אצלנו, לפחות אצלנו, שאנחנו נוציא את המסקנות, לא ללמוד מהם, ולא לגזול לכיוון שלהם, אלא להחליט באמת שמה שהם עושים. אז אמרתי, אנחנו צריכים להיות משוכנעים ומכירים בעליונותינו, לא רק על כל עם ולשון, רוממנו, אלא גם על אותם יהודים שמחכים את הגויים. כמו שאמרתי מתחילת דבריכם, השיחה הזאת, שהניסיון של 3,000 שנה, מספיק טוב בשבילנו להמשיך את זה הלאה. אמת ויציב. תודה רבה לכם. כל טוב, ערב טוב.